קודם כל ערב טוב, ואחרי ששמענו את רון ואמיתי, אז אני בוודאי מרגיש שאני בטעות הגעתי למיקרופון, כי בטח הייתם מעדיפים להמשיך לשמוע אותם. אמרת שחשוב לכם לשמוע את ההנהגה. אני ככה הקשבתי לשמוליק, ברור מאוד מה הוא עשה כאן, ושאלתי את עצמי שאני תכף אעלה וארגיש קצת כקישוט, אבל קישוט מיותר, כי אתכם לא צריך לקשט, כי אני חושב שמה שאתם עושים זה מה שמקשט את המדינה הזאת, ומה שמזכיר לכולנו שהציונות עוד חיה ולא נעלמה לשום מקום, למרות שהספידו אותה כבר כל כך הרבה פעמים. ולכן במקום לנאום כאן אני אעשה 3 דברים. אחד, אני אגיד לכם תודה, כמה שאני יכול, כן, לא יודע אם אני יכול לייצג את כל הכנסת ואת הממשלה, אני כולה יו"ר הקואליציה, אבל אני רוצה להגיד לכם תודה על מה שאתם עושים, על כמה דברים. אחד, זה הנגב והגליל, כי מי שחושב שהנגב והגליל זה ברור מאליו במדינת ישראל וזה הכל מה שהיה וזה שיהיה, לא מבין ולא קורא את המפה. ומה שאתם עושים, מה שהאלים עושה ומה שכל אחד מכם עושה ועוד יעשה, כי אני בטוח שזה כמו מחלה, כי נדבקים בזה ולא עוזבים. אני גם גר במקום אחר, יותר שנוי במחלוקת, אבל גם מסוג שנדבקתי ולא עזבתי. ולכן יש כאן דבר גדול שעל זה דורות הבאים במדינה הזאת יהיו חייבים להכיר תודה לכם שאתם עושים את זה למרות שזה קשה וכנגד כל הקשיים. אז על זה תודה בראש ובראשונה. ודבר שני, תודה על כך שאתם עושים את זה ומוכיחים שהציונות עוד קיימת, גם כשהכל מסביב משדר לכם שאולי זה לא חשוב. כי לפעמים יש תחושה, ואני מכיר את זה וכבר הספקתי לשמוע אפילו מתוך כמה סיפורים כשככה התהלכנו, שאנשים באים ותורמים ומוכנים לתרום, ואחרי שסיפרו להם עד כמה זה כל כך חשוב והמדינה מצפה, ופתאום הם מגיעים, ואז מסתבר שיושב באיזשהו מקום מישהו שאומר לא, זה חשוב מאוד, אבל לא פה אי אפשר, כי עוד לא מוכן, וגם שם עוד אי אפשר, והכסף מאוד רוצים להעביר לכם, אבל הוא איכשהו לא עובר, ואז צריך את דרור כדי לחלץ אותו, וצריך אנשים שיתנו עזרה בדרך, כשפתאום יש רגע משברי וקרן היסוד מגיעה להציל. ככה לצערי בנויים הרבה מאוד דברים במדינה, ואני רואה ומרגיש את זה יום יום, וצריך הרבה אמונה והרבה שער רוח, לא להישבר מזה ולא להגיד אם זה ככה אז שילך הכל ואני אמשיך בחיי ואבנה את הקריירה שלי. אחרי כל מה שהם סיפרו לי עד כמה זה חשוב, בסוף כשצריך אותם הם לא כאן. ועל זה שאתם לא נשברתם והאלים למעשה חיה ובועטת ומתרחבת, מגיע לכם המון תודה והמון יישר כוח מהמדינה הזאת. דבר שני שרציתי להגיד, שממש הרגשתי בבית, כן, א', כשהלכנו לקרוונים אז ב100% הרגשתי בבית, כי אני שייך לקבוצה ענקית של חברי כנסת שגרים בקרוון, כן, נדמה לי שבנויה מבן אדם אחד ברגע זה. ומאותה סיבה בדיוק כמו שכאן היו קרוונים, כי אני רוצה לבנות בית וזה בדרך וצריך אישורים וצריך בירוקרטיות, ובמקום שאני גר זה בגוש עציון, אז חוץ מבירוקרטיות יש עוד בעיות, אבל בסופו של דבר אני מאמין שזה יגיע, כמו שגם הבתים האלה הגיעו וכמו שיגיעו בעוד ועוד יישובים וכפרי סטודנטים ואחר כך יישובים שיקומו כאן. וכאן דווקא מהמקום שאני באתי ממנו, שמענו כאן תיאור של חומה ומגדל, כן, ורמז דק לקשיים שיש, כן, ולכתבות בעיתונים שמתפרסמות ואחרי זה מישהו קורא אותם ואומר רגע, אז איך אפשר לתקצב את זה אם זה כל כך בעייתי. אני חייב להגיד לכם שרק ככה המדינה הזאת נבנתה, בתוך גבולות 67, מעבר לגבולות 67, רק ככה בנו אותה, ולכן אל תפחדו משום דבר, אתם תעשו מה שאתם מאמינים שנכון, אתם תתיישבו, אל תסתכלו הצידה, ומי שזה לא אוהב את זה הוא ימשיך לקלל והוא ימשיך להפריע, אבל אם אתם תהיו דבקים במטרה, בסוף זה מה שיזכר, כן? כל הכללות וכל ההפרעות זה הכל ייעלם. רק ככה אפשר, כי אם תחכו עד שהכל יוסדר והכל יהיה בסדר,
אז לא יודע, אולי הילדים שלכם זה עוד יקרה, לא בטוח. בקצב כמו שלפעמים הדברים במדינה מתנהלים. אז לפעמים זה ייצור בעיה, ואז תצטרכו את שמוליק לנקות, כמו שכבר נאמר כאן, אבל אני בטוח, כמו שאני מכיר אותו, פעם אפילו היינו באותה מפלגה, אז כמו שאני מכיר אותו, הוא ידע לעשות את זה מצוין, וימצא את הדרך לכל מקום ולכל חדר. דיברת על אלה שנכנסים דרך החלונות, אז זה היה חלק תיאור עצמי, אני מבין, שאתה ממשיך איתו גם בגיל הזה, וככה האזור הזה פורח, ובאמת מגיע לו יישר כוח ענק, גם על מה שהוא עושה באיילים ומה שהוא עושה בנגב, ובכלל ההתיישבות במדינה הזאת, ומזכיר לכולנו שהתיישבות לא נעלמה לשום מקום, וזה עדיין ערך של המדינה. אגב, רק בדבר אחד אני ארשה לעצמי לחלוק עליך. אתה דיברת על שני דברים, דיברת על פרנסה, ודיברת על דיור, וזה נכון, זה נכון ב100%, אבל אני ארשה לעצמי להוסיף לך עוד אחד, חינוך. כן, אני חושב שזאת הרגל השלישית, שבלעדיה לא תהיה התיישבות, והחבר'ה הצעירים שיושבים כאן, הם יכולים להשאיר את הנגב והגליל, לא רק ביצירת מקומות פרנסה, ולא רק בהתיישבות בדיור, אלא גם בכל העוצמה שהם יביאו מהלימודים שלהם, אחר כך גם לחינוך, כי בלי חינוך לא תהיה התיישבות, וזה אחת מהמטרות בכל מקום שמנסים לבנות את ההתיישבות. ולסיכום, עוד דבר אחד, אני ככה כשהסתובבתי והסתכלתי עליכם, חשבתי על משהו אחד. אני, כמו שאתם שומעים לפי המבטא, לא נולדתי כאן, אלא באתי לכאן לפני קצת יותר מ-20 שנה, בשנת 90. אגב, כשהגעתי לפה והכירו לי כמה סטודנטים והסתובבנו, אז פתאום הבנתי שכמה מהם גם דוברים אותה שפה שאני דובר מהבית. אז שאלתי, מה האחוז בכפרים שלכם של דוברי רוסית? ואז קיבלתי תשובה, הבנתי שפשוט כל דוברי רוסית שהיו פה הם אלה שפגשו אותי, אז ההתרשמות שלי הייתה מוטעת. וחשבתי, ככה נזכרתי בצעדים הראשונים שלי כשהתחלתי ללמוד עברית, זה היה עוד בימי המחתרת היהודית בברית המועצות, בתקופה הסובייטית. הייתי אז תלמיד תיכון ולמדתי מספרים קטנים כאלה שצילמו מהספרים שצילמו מהספרים שצילמו מהספרים שצילמו מהספרים שמישהו פעם הבריח לברית המועצות. מתוך כל האווירה הזאת של הלימוד עברית אז במחתרת, כשהייתי תלמיד תיכון, ואחר כך כשהייתי סטודנט זה כבר לא הייתה מחתרת, כבר לימדתי עברית, ובניתי לעצמי איזשהו תדמית של מדינת ישראל. והדבר המרכזי בתדמית הזאת הייתה הציונות, וכשבאתי ארצה הייתי אחר כך צריך לחפש את זה, כי לא בכל מקום מצאתי את התדמית שבניתי לעצמי שם. בסוף מצאתי בהרבה מקומות, ולמקומות האלה הלכתי, ואת מה שאני רואה כאן הערב זה מחזיר אותי לשם ולאותה מדינת ישראל שבניתי לעצמי. אז תודה רבה לכם על זה שאתם מגשימים לי איזשהו חלום שחשבתי שבחלק מקומות הוא לפחות נעלם. ובתור מי שבא מהעיר, כן, עיר חרקוב באוקראינה, שזאת עיר שפעם קמה שם קבוצת סטודנטים דווקא, ואמרה בית יעקב לכו ונלכה, ומזה יצא בילו, ומזה יצאה התנועה הציונית למעשה העלייה הראשונה. אני יודע כמה קבוצת סטודנטים אחת יכולה לחולל. אחר כך היו להם הרבה בעיות, מי שמכיר את הסיפורים שלהם, אני היסטוריון במקצועי לפני שהפכתי לפוליטיקאי, אז יודע שזה לא הכל היה חלק, כן? ככה ברגע הקשה תקראו קצת זיכרונות מהחבר'ה של בילו, תראו שיכול להיות עוד יותר גרוע. אבל בסופו של דבר מה שזוכרים זה שמזה התחילה הציונות. כל הקשיים זה רק להיסטוריונים שנוברים בזיכרונות שלהם וביומנים שלהם. ולכן יש כאן למעשה רצף המשכי והיסטורי של יותר מ100 שנה, שאתם חלק מאוד מאוד חשוב ממנו, והאתגר אגב שהאיילים לקחה על עצמה עכשיו, ועל כך תבורכו, לנסות לחבר עוד הרבה כמוני, כן, אלה שבאו לכאן ב20 השנים האחרונות, ממשיכים של בילו ההם, כן, רק באיחור של 100 ומשהו שנה, ולהביא אותם לנגב והגליל זה עוד טיפין, כפי שהבנתי מהסטטיסטיקה כשככה קצת נברתי לעומק, אבל זה אתגר גדול, כי זה 1,000,000 תושבים במדינה הזאת, ולכן חשוב מאוד
באמת גם המבטא הזה יישמע יותר ויותר בכפרי הסטודנטים של העלים, וכל עזרה שאני אוכל לתת גם בזה וגם בכלל, ולפעמים גם כשצריך להתמודד עם הבעיות של הבירוקרטיה. אני מתמחה בניסיונות להגן על אנשים שמנסים לפנות אותם מאיפה שהם התיישבו, בגלל שלא הכל היה מוסדר מלכתחילה, אז אם תצטרכו עזרה אני לרשותכם, צברתי הרבה ניסיון בקדנציה הזאת. אבל האמת היא, תודה רבה לכם שוב, והמון המון הצלחה, כי זה הצלחה של כולנו.